עוזר לרש, אב ליתום, בעל לאלמנה. יש מה שקוראים שולי החברה. שולי החברה אנשים מסכנים, אומללים, אף אחד לא מתחשב בהם, אף אחד לא צריך אותם. קהלת אומר שלעשיר יש הרבה חברים, אבל העני אין לו חברים, כי הוא לא יכול לעזור לאף אחד. כמעט כל האנשים פועלים מתוך אינטרסים, וזה נקרא בשפה של חז"ל אהבה תלויה בדבר. ואז בטל דבר בטלה אהבה. גם אנשים שהיו מקושרים לאותו אדם כשהוא היה עשיר, הרי ברגע שהכסף עזב אותו, הוא הפך להיות עני, לא מסתכלים עליו. קל וחומר מי שהיה עני מהתחלה, שולי החברה, עלובי החיים, הם מסכנים. אבל אצל הצדיקים זה בדיוק הפוך. צדיקים זה בדיוק הפוך. הם מחפשים את אותם אנשים. הם מכבדים אותם, עוזרים להם בלב ונפש. הרבה הרבה יותר מאשר את המשפחה שלהם. הרבה הרבה יותר מאשר אותם אנשים חזקים, בעלי כסף ועוצמה. הם שידאגו לעצמם. הם יודעים להסתדר. יש להם קשרים, יש להם כוח. עוזר לרש. אותו פרוש שבא אותו באדם מסכן, אני ואביון, הוא עוזר לו בכל נפשו ובכל מאודו. וזה למה? כי זה ללכת בדרכי השם יתברך. הקדוש ברוך הוא אומר, דקה ושפל רוח אשכון. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אבי יתומים. הקדוש ברוך הוא אבא של היתומים. וככה אותם אנשים, בעל לאלמנה, אלמנה היא תמיד מסכנה, היא עלובה, והרבה פעמים גם ענייה. אותו צדיק, אותו פרוש, הוא מחפש איך הוא יכול לעזור לו בכל צורה שהיא, בנפשו, במעודו, ובדבר הכי יקר שלו, בזמנו. הוא נותן את הזמן ומקדיש את הזמן לאותם אנשים, מה שלא מצוי באף מקום בעולם. אתם תסתכלו בעולם, תראו פער מעמדות עצום. אני כבר לא מדבר על הודו, שאתה יכול לראות בן אדם שהבית שלו עשוי מזהב ממש בחוץ. אתם יכולים לראות תמונות של בתים שממש מצופים זהב אמיתי. ובחוץ בכביש יושבים עניים שהם אור ועצמות. הוא לא ייתן להם פרוסת לחם אחת. אבל בכל העולם זה ככה. פער מעמדות עצום, זה לא משנה. זה לא דווקא ברזיל או מקסיקו ששם זה מדהים ומביל. גם בארצות הברית וביתר המקומות. אין מציאות שבן אדם כזה עשיר יפגוש בן אדם כזה עני ואביון. הוא בכלל בשכונות שמים מחסומים כאלה, שהם לא יכולים להיכנס, ושומרים ומאבטחים. אבל התנא אמר בפתקי אבות, יהיו עניים בני ביתך. זאת אומרת, אתה תתחבר לעניים, תיתן להם להיכנס הביתה, תשב איתם, תעודד אותם, תעזור להם. זה מה שהוא אומר כאן. עוזר לרש, אב ליתום, בעל לאלמנה, בכל מקרה שהוא. ואם אני אספר לכם סיפורים רק מהצדיקים של ימינו, זה יהיה עד הלילה. מי הרב עובדיה והרב שח ומי לא, ומי לא. דברים מדהימים, מדהימים שבאו לעזור. הנה רק ביום שישי מישהו סיפר לי כמה סיפורים. על רב יהודה צדקה, זכר צדיק לברכה, שהיה ראש שיבת פורת יוסף, שהיו בעיניו כל מיני אנשים מסכנים ואומללים, שלא רצו לקבל את הילד שלהם לתלמוד תורה כזה, לתלמוד תורה כזה, לבית יעקב כזה, וכל מיני סיבות. הוא הלך, השתדל בשבילהם, כאן, לפעמים הוא נענה, לפעמים הוא לא נענה. וכשהוא לא נענה, מה הוא היה עושה? היה מגיע ביום הראשון, של הלימודים, נכנס לכיתה, שם את הילד, אמר למה את זהו, כאן הוא יושב. אף אחד לא יזלוציא את הילד.
ישיבת פורת יוסף הביא אותו. ריס. עזות דקדושה. וככה סיפורים, מה אני אגיד לכם? מה שאני מכיר. כל אחד. כל אחד מצדיקים. אתם אנשים שאף אחד לא מסתכל עליהם, מצאו כאן דלת פתוחה. בכל צורה שהיא. היה מקרה, מעשה אמיתי, מעשה אמיתי. ברבן שכל בני הגולה, רבי יוסף דוב צולובייצ'יק, שלפני זה הראש שיבת ולוז'ין, ואחר כך הרב של בריסק, גדול הדור. ופעם הייתה אספה של גדולי הדור בעיר הבירה ברוסיה, פטרבורג. מדי פעם, זה בדרך כלל היה פעם בכמה שנים, כשהייתה הבעיה קרטת, ובראש וראשונה זה היה גזרות וצרות וחוקים מטעם הצער, אז היו מזמנים 5-6 גדולי הדור, כדי לקבל החלטה מה צריך לעשות, לקבל את הגזרה, לא לקבל, להתנגד באיזו צורה וכדומה, כי זה הכל היה דיני נפשות, שלא רק של הפרט של הכלל. אז פעם הוזמן לאספה כזאת בפטרבורג, והוא נסע לפטרבורג, ובדרך הם פתאום מגיעים לאיזה מקום, והם רואים שם בדרך איזה בית קטן. עם אור, עושים קילומטרים שם עם עגלות, וראו שם איזה בית עם אור. אז הם עצרו, כי הבא עגלון אמר הוא צריך להביא מים בשביל הסוסים. נכנסו ליד הבית הזה, ופתאום הם רואים אין אף אחד. עשי בפנים, מצאו יהודי אחד שוכב חולה במיטה, לא יכול לקום, לא יכול לצאת, כל הבית מלוכלך, הוא בקושי יש לו משהו, איזה פרוסה על עד המיטה, הוא לא יכול לקום, לא לבשל, לא שום דבר. בבית עבד הוא יצאה. אז מיד התחיל הבית הלוי, זכרונו לברכה, לטפל בבן אדם. בוא, תקום. ‫לחוץ אותו, תתחיל לחוץ אותו. ‫מה יש לך? ‫כמו שכבר כמה ימים הוא שוכב ככה, ‫באפיסת כוחות, ‫אין לו כוח אפילו לקום, ‫אפילו להכין לעצמו אוכל, ‫שום דבר, כל הבית בתאונף, ‫משהו מביל. ‫הוא קיפל את השרוולים ‫ואמר לעגלון, נו קדימה, ‫בוא נתחיל לעבוד. ‫והתחילו לעשות ספונג'ה, ‫לקות את הבית, הכול, גדול הדור. ‫אמרו, נקות, צדר, לקחו סיר, ‫שמיים, התחיל לבשל לבן אדם ‫משהו לאכול. ‫וככה התחיל לטפל בו, ‫ועברות כמה שעות, ‫העגלון והעוזר שלו, ‫אמרו לו, רבי, ‫אנחנו לא נספיק להגיע לאספה. ‫לא נספיק להגיע לאספה. ‫אמרו, לא חשוב, עזוב אספה, ‫לא משאירים יהודי ככה. ‫ועבר יום, הבן אדם עוד שוכף ככה, ‫קצת כבר מתחיל תוך את העיניים השורים. והוא ממשיך, וככה הוא נשאר שם 4 ימים עד שבן אדם חזר לעמוד על הרגליים. וכל הזמן אומר לו, תראה, אנחנו נסענו מיוחד לאספה, ויושבים שם גדולים מחכים, אומר שיחכו, לא חשוב. לא חשוב שיחכו. העיקר יהודי אי אפשר להשאיר ככה, צריכים לעזור לו עד שהוא יחזור לאיתנו ויוכל לעמוד על רגליו. וככה סיפורים לעשרות, עשרות. רב שך זיכרונו לברכה, לא היה לו טלפון בבית. כל כולו היה תורה. כל כולו היה רק לימוד, לא היה לו שום דבר חוץ מזה בחיים. אבל היו באים אצלו, כל מיני מסכנים ומסכנות. ובאה איזה בחורה, גמרה בית יעקב, ורוצה עבודה ואין לה עבודה, ואין לה מכיר ואין לה רע ואין לה כלום. אני זוכר, הוא מטריך את עצמו למטה לטלפון ציבורי, עומד שם הסימונים, בגשם, ברוח, מטלפן לזה, מטלפן לזאת, מטלפן לפעמים חצי שעה ושעה, עד שהוא הצליח למצוא לאיזה מילוי מקום באיזה עבודה, באיזה בית ספר. רואה ספרדיה, מי מכיר אותה? מי עוזר לה? אין לה קשרים, לא דוד, לא סבא, לא חבר. הוא בעצמו. הוא לא אמר לה, מה אני יכול לעזור לך? אני לא מנהל ולא סמינר ולא קשרים ולא זה, זה מה? לא, לא. הוא ראה כל אחד כבעיה שלו. וככה סיפורים
עובדות שאני בעצמי ראיתי, לא שאני קראתי. מה שקראתי זה בלי סוף. ולכן כשהוא הלך לעולמו, ישבו שבעה, אני באתי לנחם. והייתי מאוד מאוד בידידות, אני מבין, היה לו רק בן אחד, דוקטור אפרים שח. שיצר קשרים כי הוא היה אחראי על האולפנים של העולים חדשים וכל זה. הוא היה גר כאן בחוב עוזיאל. הוא לא היה בן אדם חרדי. ואז שישבנו ודיברנו, הוא אומר לי שאבא שלי גאון, אני ידעתי עוד שהייתי ילד. ידעתי, כל הם ידעו, עוד בפולניה, בליטא, גם מפורסם. אבל כאן, הוא אומר, כשהוא יושב שבעה, כל היום באים אנשים, ועכשיו נודע לי רק עכשיו שאבא שלי היה עובד סוציאלי. כל הזמן אנשים מסכנים, מסכנות, אבא שלך עזר לי בזה, אבא שלך תמר בזה, אבא שלך עודד לי בזה, ומתי היה לו זמן לכל הדברים האלה? אני בכלל לא מבין. ככה הוא אמר לי, הוא. אני הבן שלו, שהוא גאון ידעתי, שהוא לומד ידעתי, אבל אף פעם לא ידעתי שהוא עובד סוציאלי. תעסק עם אנשים. נו, עכשיו תראו לי רבותיי, מי בכל העולם עושה כזה דבר? מי? תלכו למצוא לי חבר כנסת, ראש עיר, אני כבר לא מדבר על שרים, אני כבר לא מדבר על עשירים. עשיר לא צריך, יש לו הכסף שלו, והוא חושב שהוא אדון לעצמו, וזהו, בסדר. אבל אותם אנשים שהם כביכול מייצגים ציבור, ומגיעים כל ארבע שנים לבקש שתתמוך בהם, והם כל יום מדברים שבע פעמים בתקשורת, שהם מפלגה חברתית, היום קוראים לזה חברתית, והם בעד מדיניות חברתית, והכל. אבל בוא נראה מה אתה עושה בשביל החברה, מה אתה עושה בשביל האדם, כלום. אין לו ברקורד שלו, תגיד, תביא אליו, תגיד לי בן אדם אחד שאתה עזרת לו. תגיד לי אלמנה אחת שאתה הבאת לה איזה כיכר לחם, תראה לי. אין דבר כזה. הכל זה דמגוגיה, הכל זה דיבורים. לעומת זאת אצל אותם פורשים, אצל אותם גדולים וצדיקים וחסידים, זה עבודה של יום יום ושעה שעה. עבודה של יום יום ושעה שעה, בכל מקרה שהוא. בכל דבר שהוא. בין אם זה דבר גשמי, בין אם זה דבר רוחני, בין אם זה דבר של שלום בית, וכדומה וכדומה. זה המבחן. בין כל המבחנים הגדולים שקראנו וראינו, בין כל המבחנים הרבים שאנחנו כאן שומעים אצל אותו פרוש, אצל אותו צדיק, אנחנו מוצאים גם מבחנים ברמה האישית, המציאותית. המציאותית, זה ההבדל. בין קודש לחול. זה ההבדל בין קודש לחול. יותר מזה אני אגיד לכם, אני בדקתי. כל אבות הסוציאליזם, הסוציאליזם, שזה כביכול לעזור לאנשים, ואני כבר לא מדבר על הקומוניזם, שזה בכלל אידאה ענקית, כולל הוגי הדעות, ממרקס ומטה. לא רק הגויים, גם היהודים, הם היו אבות הסוציאליזם ואבות הקומוניזם. אני לא מצאתי באדם אחד שעזר למישהו, מפני שהאידיאולוגיה בכלל לא מחייבת את זה. האידיאולוגיה עוסקת בחברה, בתיקון חוקים, בקונספציה. היא לא עוסקת בפרט. זה ההבדל העצום. היהדות לא עוסקת בגדול בקונספציות, היא עוסקת בפרט, היא עוסקת בדבר שתתקן את עצמך, היא עוסקת בתתקן ותעזור לשכן שלך. פעם באו לרב ישראל סלנטר ואמרו לו על פלוני שהוא מדבר הרבה הרבה על אהבת ישראל, אהבת ישראל, אהבת ישראל. אבל אמר להם, רבי ישראל סלנטר, זה לא כל כך מעניין אותי. תלכו לבדוק אם האיש הזה עוזר לרב ישראל. לא לעם ישראל, לרב ישראל. פרושו, אל תדבר על אהבת ישראל. בוא נראה אם אתה עוזר ליהודי פשוט אחד קטן. זה הקנה מידה. הקנה מידה, מה אתה מוכן לעשות בשביל איש אחד פשוט, שאתה לא מכיר אותו, הוא לא עזר לך וגם לא עזור לך בעתיד. זה פירושו שאתה באמת אוהב את עם ישראל. זה פירושו שאתה פועל כמו הקדוש ברוך הוא. את דקה ושפל רוח אשכון. זה אומר הקדוש ברוך הוא.
ולכן אמרו חז"ל, דרכו של הקדוש ברוך הוא לא כמו בשר ודם. בשר ודם, כלי שלם מחזיק, כלי שבור אינו מחזיק, אבל הקדוש ברוך הוא בדיוק הפוך. דקה שפל רוח. לחיות לב נתקעים, ולחיות לב שפלים. כך אומר הנביא דרכו של הקדוש ברוך הוא. ואתם יכולים לבדוק את זה. אצל צדיקי הדור האמיתיים, אמיתיים כמו שאמרתי לכם. פעם, לפני שנים, נסעתי לרבי דוד אבו חצירה, ואחר כך הוא התנצל, הוא אומר, סליחה שכבודו חיכה הרבה זמן, הביאו כאן איזה בן אדם אחד, יש מחלה שאנשים לא אוכלים אותה יותר, אנורקסיה, אנשים לא אוכלים. וככה הם מתייבשים, מתייבשים עד שהם מתים. אז הביאו את לא בן אדם אחד כזה. והוא הסכים לאכול ממנו, אבל הוא כבר לא יכול לאכול. הבן אדם הזה, הוושת שלו מתייבש, הקיבה, אז הוא אומר, הייתי צריך לשבת ולהכיל אותו עכשיו חצי שעה עם כפית קטנה, קטנה. כל פעם בלה כפית קטנה, חיכיתי, תתתי אותו. חצי שעה עכשיו ישבתי והכלתי אותו, בגלל זה כבודו היה צריך לחכות. נו, תראו לי בן אדם, גם לא עובד סוציאלי, שיעשה לכם כזה דבר. איפה? זה אדם גדול, חיכו לו בחוץ, מאות אנשים ישבו. מאות אנשים ישבו. והוא יושב, מאכיל, כמו שאמא תאכיל את התינוק שלה, עם כפי קטנה, קטנה. איפה נשמע כזה דבר? תראו לי בכל העולם. כולל אותם אנשים שנקראים הומניסטים, ועוד כל מיני תוארי שווח, הכל דיבורים. הם הומניסטים כי הם מדברים על הומניזם. הם סוציאליזם כי הם כתבו ספרים על סוציאליזם. וזה הכל. אבל ברמה של האחד, כלום. כלום. אם יבוא אני וידפוק להם בדלת, יגידו, אני רוצה לישון אצלך. תוך דקה משטרה מגיעה. תוך דקה. אין מציאות כזאת. אין מציאות. אם יבוא אדם ויגיד, תשמע, אני רעב, אתה יכול להביא לי משהו לאכול? הדלת תתרג בעוצמה. בעוצמה גדולה. זה אצל אנשים עכשיו, שמגדירים את עצמם כסוציאליזם. סוציאליזם. שום דבר. שום כלום. גם הקיבוצים, שהיו הסמל של הסוציאליזם, הסמל. אני בהתחלה חשבתי שככה עזרו לאנשים, לחברה, אחרי הרבה שנים, שהתחלתי ללמוד את הנשיא דבר כל הבת כסף. גם ששלחו שליחים של ההגנה לאירופה, גם ששלחו אנשים לצבא, הקיבוץ קיבל כסף טוב עליהם, אבל הרבה. הרבה. אני חשבתי שזו הייתה התנדבות, ככה כתבו. ולאחר כך התברר שלא. שלא, הכל היה. ככה גם כאן, שלקחו עולים חדשים, הם היו צריכים לעבוד בקיבוץ בלי כסף. ומתי זה נודע לי? אני אגיד לכם. שהתחיל גל העלייה הגדול, בשנת 90, והקדוש ברוך הוא סיבב ששר הקליטה היה הרב יצחק פרץ. הוא היום, או היה לפני זה גם, הרב של רעננה. הוא היה גר כאן, חוף פרנק, הוא הידיד שלי בנפש, גם היום. אז הוא אגר רעיון חדש, קוראו לו איזה קליטה ישירה. ירושו, כל משפחה שבאה קיבלה כסף שכירות לדירה, לך תזכור לך דירה, באפולה, בדימונה, בתל אביב, בעיה שלך. והלכו משפחות, שכרו דירה של 4 חדרים, כל משפחה חדר, עם מטבח משותף, עם שירותים משותפים, כדי לחסוך כסף. ולא סתם אנשים, אני הכרתי, אני עולי אולפנים של עולים. אנשים שהיו בחוץ לארץ ברוסיה, מנהלי מחלקות של בית חולים. אני הכרתי. הוא אז נפל ללחץ עצום, עשו נגדו מלחמת חורמה. הקיבוצים אמרו, מה קרה כאן? משנות עלייה, זה אנחנו המארחים. הם העולים באים לגור בקיבוצים. היום, אז, שנת 90, יש לנו 10,000 דירות ריקות בכל הקיבוצים בארץ. ואתה צריך לשלוח את העולים שיגורו אצלנו. אז מילא משרד הקליטה שלם לנו בעד 10,000 הדירות האלה, שכר שכר. עכשיו בבוקר הוא הולמד באולפן, ואחרי זה הוא בא לעבוד. הוא לא אוכל בחינם, ברפת, בלול, בהכל. והוא נלחם, אמר מה פתאום? נגמר הסיפור הזה. עכשיו מה קרה?
כחלק מאותם אנשים שבאו לקיבוץ, גם הם נשארים אחר כך, בסביבות 10% מוצע כחברי קיבוץ. זאת אומרת, נו מכל העולמות. לא שאמרו, תבואו לגור אותנו בחינם, נחסוך כסף לעולים ולמדינה, יש 10,000 דירות ריקות. מה פתאום? אתה תשלח אותם אלינו, הוא היה, ספר לי כל יום, זה יתקשר, זה יתקשר, ראש הממשלה, וכולם לוחצים. והוא עמד איתן, תצאו כיצד. ועד היום, כל הסוציולוגים מציינים שהעלייה הכי מוצלחת מתולדות המדינה ב-120 שנות עלייה, הייתה עלייה רוסית. כי זרקו אותם לתוך המים. אז זה מצא עבודה כאן, זאת מצא עבודה כאן. ואני אומר לכם, אנשים שהיו מנהלי מחלקות עבדו ספונג'ה במסעדות. של להרוויח משהו. לא התביישו, היום הם סודרים, אוהו, אוהו. אבל תן לבן אדם, לא. זה דיבור סוציאליזם. הפירוש, אני דואג לעצמי, אבל יש אידיאולוגיה. אידיאולוגיה. פירושו, אנחנו דואגים לעצמנו. הסוציאליזם אמר, תן כפי יכולתך, כך לפי צרכיך, אבל הכל רק במסגרת הזאת, שלנו, של הקואופרטיב. לא של בן אדם בחוץ. אם יבוא בן אדם עני ויגיד בחדר אוכל בקיבוץ, תתנו לי לאכול כי אני ורעב, יגידו לו, תצא מהקיבוץ מהר. אתה לא חבר. אותו דבר. אם היה בא מישהו לכל, אני לא אזכיר לכם שמות של אבות הסוציאליזם והקומוניזם, זה לא אומר לכם כלום. יבוא אליו בן אדם למרקס, יגיד לו, תשמע, תן לי לישון בבית שלך, עייף אותו. ולכן, הסיפרה הבדיחה הקומוניסטית ברוסיה, שבאו לבן אדם, עשו לו מבחן. היה בן אדם, קראו לו פוליטרוק. מסר, הוא דואג לאידאה, להשריש את האידאה הקומוניסטית. הוא אומר לבן אדם, אם יהיה לך בית חרושת, מה תעשה? חצי לי, חצי לך. אם יהיה לך סוס, מה תעשה? חצי לי, חצי לך. ואם יהיה לך תרנגולת, הכל בשבילי. למה? ואני אגיד לך, בית חרושת אין לי, לא אכפת לי לתת לך חצי. סוס גם אין לי, לא אכפת לי לתת לך חצי. אבל תרנגולת יש לי, מה אני אתן לך? מה אני אתן לך? זה יש לי. שום דבר לא לתת, אין. אין מושג. ביהדות אחת המצוות הכי חשובות זה צדקה. צדקה. אצלהם צדקה זה דבר מגונה. זה קוראים להעניש נורר. קוראים לו כל מיני מילות גנאי, גנאי, בכל מקרה שהוא. ואנחנו לא, הפוך, זאת אחת המצוות הכי גדולות. בין צדקה בגופו, בממונו, בכל דבר שהוא. בכל קהילות ישראל היה ככה. בכל קהילות ישראל. הכנסת אורחים, אחת המצוות הכי חשובות, בכל מקום, עד היום שתבוא, אנשים פתחו לך את הדלת ואת הכל. מה אתם חושבים? בכל המקרים. בכל המקרים, אני זוכר רבא שלי סיפר לי שהם ברחו מפולניה וברחו לרוסיה, בהתחלה בסיביר, אחרי זה ציוטה מסיביר, שרחו אותם לאסיה, אוזבקיסטן, בוכרה, שבאו לשם, העודים מבוכרה פתחו להם את הדלת ככה, כל אחד יכנס לבית שלו 10, 20, 25 איש. איפה ישנו? איפה היה מקום? מטר בלטות, ישנת, זהו. ואחד לא אמר, תגורו בחוץ, תגורו באוהלים, תגורו, לא. ידעו מתי שבא יהודי, זה כמו הבן שלך, מה זה? בכל מקום ידעו. ואהבת לרעך, כמוך, וקצת יותר ממך. אם הייתה מיטה, נתנו לאורח, ואתה ישן על הרצפה. ככה. ככה ראינו אצל הרבה אנשים. היה בן אדם אחד, אם קוראים לו גדול הקנאים, אתם בטח לא יודעים את השם שלו אפילו כבר, קראו לו עמרם בלוי. הוא היה ראש הקנאים של ירושלים, ראש המפגינים נגד הכל. יום אחד הגיע בן אדם, אבל לא דירה חדר וחצי. היה חולה בשחפת. מחלה מאוד קשה אז. אז עוד לא אנטיביוטיקות אפילו. ואף אחד לא רצה לקבל אותו. הוא לקח אותו בבית שלו, גר אצלו חצי שנה. חצי שנה. הוא היה איש מאוד קנאי, מאוד חזק, מאוד הכל. אבל חסד זה חסד, וידעו את זה, בכל מקרה שהוא, בלי שום הבדל, בלי שום כלום. גם יהודי שלא שומר תורה מצוות, גם,
לאו דווקא החבר שלך והקט שלך והחברים שלך והחסידות שלך והכל. בכל מקרה שהוא, בכל מקרה שהוא, ידעו שצריך ללכת לעזור לכל אדם. וגם מי שלא רצה לקבל, חיפשו דרכים, מתן בסתר, אין קהילה יהודית שלא יהיה בה, קוראו לזה חברת הכנסת אורחים. חברת מתן בסתר, חברת עזר יולדות, אישה ילדה ישר באות נשים לבית שלה, בואי נעזור לך, בואי נבשל לך, את יודעת מה הביא את התינוק אצלי, גם כאן, תלכו לראות אפילו כאן בשכונה. אישה יולדת ישר באות אצלה כמה נשים, בואי אני אבשל לך, תביא אני אשמור לך את הילדים, תביא אני אתאהל אתם בחוץ, תנוחי הכל. רואים את זה כמצווה, רואים את זה כזכות. ומאיפה מקבלים את המוטיבציה לזה? רק מגדולי ישראל. רק מגדולי ישראל. שכל כולם מסירות נפש. לתת לכל אחד. למרות שהזמן שלהם יקר, ולמרות שלעצמם הם לא דואגים לכלום. אתם ראיתם אותם. כל הגשמיות שלהם זה הבל הבולם. זה מה שהוא אומר כאן. אב ליתום ובעל האלמנה. כל עשוק ועשוקה. כל אומלל ואומללה. מוצאים אצלהם דלת פתוחה. מרכז אשרי האיש כבר פועל קרוב ל-20 שנה כדי להפיץ תורה, יהדות, ערכים, מוסר, ברוך השם, הצלחנו להביא את האור הגדול למאות ולאלפי אנשים מכל קצווי תבל, שפעם ראשונה נפתחו לעניין של יהדות. כתוב בזוהר הקדוש שהמצווה הכי גדולה זה לקרב יהודי לתורה. וזו גם הצדקה הגדולה ביותר, כמו להחזיר את הבן של המלך שהיה אי שם אבוד. ולכן, בעזרתכם, צופים יקרים, אנחנו נוכל להזמין הרבה צעירים ישראלים שטרם ראו וחוו יהדות מהי, תורה מהי. תודה מראש וברכה נאמנה לכל הנותן יד וכתף לעבודה הקדושה.